הציבור הליברלי, הציבור החילוני, צריך להבין שגם אם הוא הרוב, אם הוא נורא רוצה לחזור לישון כי כאילו עכשיו הכל בסדר, אז לא. זה הזמן לקום. אני לא מתכוון להתפשר על דרך החיים שלי, ואני מאמין בחיילת בטן לחיות, אבל אף אחד לא יקפה עליי. אנחנו לא ניתן לכוחות האנטי-ליברליים להשתלט לנו על החיים.